יהיה זה מאוד ראוי שאנחנו נקרא ביחד עם המשפחה לכיכר הכניסה מכיוון בית שאן לעיר עפולה, ממש הכניסה הראשונה לרובע יזרעאל, על שמו של דוד לוי. אני רוצה להדגיש שבעיניי, גם כילד, גם כנער, גם כנבחר ציבור, דוד היה אישיות משכמו ומעלה. שמעתי אותו נושא נאומים, ראיתי אותו מנהל דברים, משרדי ממשלה. אני חושב שעם ישראל הפסיד אותו כאחד האנשים שהיו הכי מתאימים לשמש כנשיא, וההשראה שהוא נתן לצעירים ולכולנו היא דבר שבאמת סללה דרך להרבה מאוד אנשים. פנינו למשפחה, המשפחה מברכת על הצעד הזה. אני מבקש שכולנו נאשר פה אחד את הבקשה שלי, ושנחנוך את הכיכר הזאת בהקדם ביחד עם המשפחה. מי בעד? תוצאו גם הזמנות לאופוזיציה. כולם. גם האופוזיציה. וכל חברי האופוזיציה. לא, בדרך כלל זה לא. יופי, תודה.